רותם את צועקת, כמעט נגמר הזמן, 60 שניות עמדנו, תם לכם הזמן, תם הזמן, תם לכם הזמן. ואת שוב שואלת, מה הרציונל? אם את תמיד בקו-קו, אין לה פתור חבל. אני הקטנה, לי הספירה, הסתיו צריכה עזרה, כי יש שם חתולה. מה את מנסה לומר? לא שמעתי מה. בת שתדברי חזק, כן מכשיר שמיעה. תור היום, נקודה לשיפור. מהי נקודת שימור? בלי פריסה, בלי מזון. קורס מדע אני רוצה לישון. אני נתניה, שתצחיק אותי כל פעם מחדש. תמיד מחייכת, זורקת בדיחה, אותי היא כל כך מצחיקה. אני עינת, שתאפנת אותי עם העיניים שלה. זוהרת תמיד, דומינית טבעית, זה כסף שלה. עומר בלום שמצטרף אלינו. העבירי בואי גלי, מדוע סגרת עוד שבת, עוד שבת? ננסי, ננסי, בואי תשאירי, למה לא בכוכב נולד? כשעומר קם בבוקר מתלבש, למפקדת רץ מיד לקו השם, ואז אומר, חשמיה לא ששירות. צריך עוד לחכות. זהירות, אסתי מדרגה, יאללה קיר, ערוצי לעזרה. סלע דוד כבר תלפה, אולי יוצאת לעשר הפניה. לאבא שלי יש טיסה, נוסע כמעט כל יומיים, באמת תאשרי יציאה, כי טסו מחר מחרתיים. ואבא של מאיה נוסע המון, ואבא של מאיה גר בהוד השרון, ואבא שלה הוא הטוב מעולם, הבטיחו לה את כל העולם. כמה עוד אפשר לצחוק לרסה בהקשב חולה, סמן מה נסגר, בניקוי אל תחייך. כמה עוד אפשר לחייך למפקדת בלי סיבה, איריס ונופר. תורידו את החיוך אולי כבר די. רגע יש לי חבר שקוראים לו שון, אבל אני קוראת לו משה. משה גבר ועוד כמה דברים, ומשה קצת יותר קטן ממני. מיטל מתקנת תמיד את המפקדים ואומרת לבריאות בבקשה, שהיא צריכה להגיד את דעתה, תעשה זאת בששון ובשמחה. אושרה, אושרה, את יפה, תביא את העיניים בפונדן. אושרה, אושרה, את החברה של אחותה. אוקיי, סבלנו שנייה דקות. 4 עומרי המסכן קיבל שבוע גימלים, עכשיו שאנחנו מתחרפנים, למיטל ציפורן חודרני, ברגל ב5 שנים דורון לומד למבחנים, עד שהוא מפסיד את השיעורים, העיקר שהוא חייל מקסים. עוד תראה שיום יגיע ומילה נאות תפתיע, כולם יבואו
הפנים. יום שישי את יודעת, כל הקורס צועקים, עוד דקה הם בבית, חוץ מהמותקים. עכשיו בבסיס כולם מפנטזים, עם יוקלום מהפנף, את כולם מקסים, תעשה עם הערוף, אני כבר בטירוף, על סלע, הוא היה בסלע. באמת, רצינו לומר עוד משהו מאוד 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 שיהיה להצלחה בשטח. מזל טוב לסיום הקורס, תצטרפו. בואו